ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. כי אמר אלוהים, פן ינחם העם, ברעותם מלחמה, ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם, דרך המדבר ים סוף. וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביע השביע את בני ישראל לאמור. פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותי מזה איתכם. ויסעו מסוכות, ויחנו בעיתם בקצה המדבר. ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן, לנחותם הדרך. ולילה בעמוד אש להאיר להם ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי החירות, בין מגדול, ובין הים, לפני בעל צפון, ניחכו תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר. וחיזקתי את לב פרעה, ורדף אחריהם, והיא כבדה בפרעה ובכל חלו, וידעו מצרים, כי אני אדוני. ויעשו חן.